אז נתחיל בעמידה ברוחב אגן. כתפיים לאחורה, מבט קדימה, קודקוד מושך אל התקרה. נגלגל את האגן פנימה ונאסוף רצפת אגן. ידיים עולות למעלה בשאיפה. ובהוצאת אוויר ידיים יורדות למטה. שוב ידיים עולות. נרחיב את הצלעות לצדדים תוך כדי. ובהוצאת אוויר ידיים יורדות מטה, נאסוף רצפת אגן ופופיק נשאבת פנימה. או נשימה אחת, ניקח אוויר גדול, נרחיב צלעות, נמלא ריאות. ובהוצאת אוויר ידיים יורדות למטה, נאסוף רצפת אגן, נסגור צלעות. סנטר יורד למטה אל החזה, ולאט לאט התחלנו להתעגל לרול דאון. קודקוד רוצה אל הרצפה, ידיים על הרצפה, או על הקרסוליים, או על הברכיים. מצח אל הברכיים, אני רוצה כמה שיותר להרגיש כאן מתיחה בגב התחתון, רגליים ישרות. ניקח פה כמה נשימות. בכל נשיפה אנחנו נאסוף את הבטן, כאילו מישהו ממשך לנו את הפופיק אל הגב התחתון. מכאן אנחנו נכופף ברך ימין. יד שמאל תעלה למעלה, בית חזה נפתח הצידה, כתף לאחור, מבט אל התקרה, ונתחיל לסובב מפרק כף יד. ונוריד את היד, נסגור בית חזה, מבט אל הברכיים, ונחליף פה ברכיים. ניישר את ימין ונכופף את שמאל. יד ימין תעלה למעלה ונפתח בית חזה, מבט אל התקרה, ונסובב מפרק כף יד. יופי, תנסו כאן עוד לעשות טוויסט, רוטציה בגב, ונחזיר את היד למטה. נכופף שתי ברכיים, מצח רוצה לברכיים להיכנס פנימה, ובהוצאת אוויר אנחנו ניישר את הברכיים ונתחיל לגלגל למעלה. עצם הזנב נכנס בין הברכיים ואנחנו עולות בהוצאת אוויר. ראש עולה אחרון.